יפעת, אנחנו רוצים לצרף אלינו את אופרי, אחותו של ירדן, בעלה של שירי, שנחטפה לרצועה. יפעת, אני מבינה שהיום בבוקר אתם נחשפתם ברשתות לתמונה חדשה של אחיך. מהחמאס אתם הצלחתם לגלות מה עלה בגורלו? היום בעצם אני אשתף שזה גם היה איזשהו אירוע ממש... אני לא יודעת איך לתאר את זה, קראתי לזה השגחה עליונה, כי אין לי מילה יותר טובה. אני בדיוק סיימתי לעלות סרטון שלי ושל של בעלי, שמספרים שהיום זה יום הולדת של ירדן. במקום לחגוג לו ולשיר לו יום המולדת, אז קראנו בשבילו את שיר למעלות, בשבילו ולכל מי שעדיין לא חזר הביתה. ובשנייה שסיימתי ללחוץ שייר של הפוסט, דוד מקבל שיחה מבחור ישראלי שכרגע נמצא בחול, שאומר, אני חושב שמצאתי תמונה של ירדן, אני מבקש אישור לשלוח לכם. הוא כבר שלח לי אתמול ומחק, כי הוא חשש, הוא פחד לשלוח לי אם זה לא באמת ירדן. והוא שלח לבעלי ובאמת הסתכלנו, וזה ללא ספק זה ירדן, וזו התמונה הראשונה שאנחנו מקבלים מאז שהוא נעלם לנו ביום שבת. ואנחנו רואים אותו שם בחיים. לפי תמונה קצת יותר רחבה שאחרי זה מצאנו, זה נראה שהתמונה צולמה כן עדיין בארץ. הוא נמצא שם על אופנוע, מוקף במחבלים. מעט פצוע, יש לו דם בראש וקצת דם על הידיים. אבל הוא בחיים, וזה הדבר הכי חשוב, לפחות נכון לזמן של הצילום של התמונה הזאת. ובאמת בהקשר לשאלה ששאלת את יפעת מקודם, זה ממש חיזק אותי שזה עוזר. זה עוזר המאמצים שלנו להתראיין, והמאמצים שלנו לחשוף בפייסבוק, והמאמצים שלנו שזה באמת יגיע לכל מקום ולכל פינה, ושהפרצופים האלה יהיו מוכרים לכולם. כי הוא אמר לי, הבחור הזה אמר לי, הפרצוף של אח שלך פשוט קפץ לי. אני כאילו מיד הוא עשה, הבנתי שהוא מוכר לי. וזה לא היה קורה כנראה אם לא היינו ככה ממשיכים, בעזרת המון חברים ומשפחה ומכרים, ובאמת אין ספור אנשים מהארץ ומהעולם שלא מפסיקים לשתף ולעזור לנו. וזה, כן, זה... אופרי, בן כמה ירדן היום? ירדן היום בן 34. קטן ממני בשלוש שנים. 34? בימים הראשונים ידענו ששירי והילדים נחטפו, כי היה תיעוד קשה מאוד שלהם במהלך החטיפה. אבל בעצם רק היום אתם מגלים שירדן גם נחטף, ובתמונות שאנחנו רואים הוא בחיים, אבל אתם לא יודעים בעצם כרגע אם הוא נמצא יחד עם שירי והילדים. אני שמעתי כל מיני... לא יודעים באופן ודאי, כמובן. אני הבנתי שהשמועות אומרות שחמאס הפרידו בין נשים לבין נשים וילדים לבין הגברים. הלוואי שהם ביחד, הלוואי שהם ביחד, זה... אני כל כך רוצה להאמין שהם ביחד, למרות שאני לא חושבת שזה באמת ככה, אבל הלוואי. אבל אין לנו באמת מידע לגבי זה, איפה הם בדיוק או מה קורה איתם. יש לך עוד מסר כלשהו שהיית רוצה להעביר דרכנו? הייתי רוצה שמישהו כבר ייכנס לשם ויראה מה קורה עם הבני משפחה, בני משפחות שלנו. אם דואגים להם, אם יש להם אוכל, אם יש להם מים, אם יש להם כפיר רק בן 9 חודשים, שיש לו טיטולים, שיש לו תמל, הוא עוד לא אוכל מוצקים באופן מלא. שהם לא פצועים, שהם לא צריכים עזרה רפואית. לא יודעת אם זה צריך להיות הצלב האדום, מתווכים של מדינות. אני באמת קטונתי מלהבין בדברים האלה. אני רוצה לסמוך ולנסות לתת את כל אמוני במי שיושב שם למעלה אצלנו בממשלה ומנהל פה את העניינים. כן, התחילו ליצור איתנו קצת קשר, זה קצת נותן איזשהו... אני יודעת שעוד לא לכולם הגיעו, איתי ספציפית כבר דיברו, וזה... זה בהחלט מקל לדעת שיש מישהי שאני יודעת שאני יכולה לפנות אליה, שיש לי טלפון, שאני יכולה לשאול, לשתף. זה כבר משהו שמקל. כן. זה המון מבחינתנו. אופרי ויפעת,
שתי גיסות. אנחנו מקווים לבשורות טובות מהר. תודה רבה רבה לשתכן. תודה, תמר. תודה רבה.